לפעמים את בטח שואלת את עצמך, איך אני אהיה אישה מוצלחת, ומה עליי לעשות, כדי להצליח וכמה שיותר. תזכרי תמיד אהובה, הצלחה אמיתית לא נמדדת בכסף, בנראות, ובטח שלא על מדד של פופולריות. יכול להיות שברגעים אלו ממש יושבת למנכ"לית עם קריירה מפוצצת ומשכורת של 20 אנשים, אבל בתוך תוכה היא מרגישה האישה הכי ריקנית בעולם. שום דבר באמת לא מספק אותה. וככל שתעשה עוד וי ביומן שלה, היא לא תרגיש מילוי אמיתי בנשמה. ההצלחה האמיתית זה משהו פנימי שקיים רק בך, שאת יודעת בתוך תוכך, לא משנה, גם אם נפלת ונכשלת, וגם אם את לא האישה הכי מוצלחת בעיני כולם, אבל בעיני עצמך את מודעת לכוח שיש בך, לתעצומות נפש. את פשוט ווינרית אמיתית, ולא צריך לפתח קריירה כדי להרגיש אישה מוצלחת. האישה שמבשלת, מגדלת, שמנקה, מטפלת, ופשוט מוסרת נפש על ילדיה, היא ההצלחה הכי גדולה של בורא עולם, כי יש בתוכה המון יכולות פיזיות ונפשיות. ברגע שהיא מנצחת את הקושי והפחד, היא האישה הכי מוצלחת בעולם. תתחילי לנצח את מי שאת. תתחילי להאיר בעצמך נקודות טובות, כי יש המון. ותזכרי תמיד שכמוך יש רק אחת, אוהבת שרה.